שלום לכם, תודה שהצטרפתם אליי. אנחנו בתרגילי אלכסוני התיבה. אז שאלה ראשונה, לפניכם תיבה, מהי צורת פאותיה? אז אתם רואים שזו פאה אחת, נכון? פאה. זו גם פאה. כן? יש פה עוד פאה. מהי הצורה של הפאה? מה אתם חושבים? תעצרו עכשיו את ההקלטה ותחליטו מהי הצורה של הפאה. של כל הפאות, כן? אז התשובה, צורת פאותיה מלבן. אתם רואים, הפאה היא מלבן, נכון? לא שאלו אותנו את הבסיסים, שאלו אותנו את הפאות. אז בואו נעבור הלאה. שאלה 2. מה שמבקשים כאן זה סרטטו את האלכסון של אחת מפאותיה. בשאלה 2, אתם רואים? תעצרו עכשיו את ההקלטה, תחליטו איזה פאה אתם רוצים לסרטט לה את האלכסון ותעשו את זה. והנה אני סרטטתי לכם כאן את האלכסון של אחת הפאות, אלכסון אחד, לכל פאה יש שני אלכסונים, נכון? האלכסון השני, אם אנחנו רוצים להראות את האלכסון השני, אז האלכסון השני ייראה כך. אני מעבירה עכשיו, אתם רואים? זה האלכסון השני. אתם רואים? הוא בצבע ורוד, האלכסון השני. ונחזור לאיפה שאנחנו היינו. יופי. ונמשיך. שאלה 3. סרטטו את אלכסון הבסיס. בבקשה. יש לנו פה בסיס, כן? זה הבסיס העליון. ואתם מוזמנים לסרטט את האלכסון שלו, של הבסיס העליון. או של התחתון, זה לא משנה. זה הבסיס התחתון, נכון? זה. בסיס, תחתון. אז עצרתם, אני מקווה שעצרתם את ההקלטה וחזרתם, והנה אני ציירתי, סרטטתי את האלכסון, אתם רואים כאן בצבע ירוק, זה האלכסון של הבסיס העליון. כמובן שאתם יודעים לכל ריבוע או לכל מלבן יש שני בסיסים, נכון? שני אלכסונים, נכון? אז שאלה 4, סרטטו אלכסון של פאה נוספת של הטבע. לא זאת שסרטטתם קודם, אלא של פאה נוספת. תעצרו עכשיו את ההקלטה, תנסו לעשות בעצמכם את זה. והנה, אתם רואים, זו הפאה הקדמית, קודם הייתה לנו פאה צדדית, זו הפאה הקדמית, וזה האלכסון, אני כותבת כאן, אלכסון הפאה הקדמית. יופי. אז זה גם סוף השיעור, ולהתראות בשיעור הבא.